صور ايدي مش صورني بعد ما تقيم عن ايدي صورني لا بسيطة كويس كده مفكر هو سود له كويس لو بام طرمتي يا حد ايش ويدك بدا مازي وكيف التجسيا בסדר? والله מכל העדינות. עכשיו, אם טיפה תרגיש חולשה סחרחורת, מיד תגיד, מה קרה? יש חתול בבית? לא, שריטה מעץ. מעבודה. לי חתול, אתה רואה? לא, יש לי עצבים. אני כל הזמן, תראה, היד שלי זה... לא, אני ראיתי. זה כמו אלרגיה? לא, עצבים. לא מזיק לבן אדם, מזיק לעצמי. אם, הבנת? אם משהו לא בסדר, אתה מיד אומר לי. בסדר? תכפף רגליים יותר קרוב לבטן. לא. כן, ככה, כל הזמן. ויד הזאת עכשיו, לא יד שלך, יד שלי. בסדר? ל10 דקות. ولا خلاص وقفوا